אני חושבת שבשנים האחרונות מאזן הכוחות בין האזרח לבין השלטון הוא במקום מאוד מאוד מעייתי. יש תחושה של פער מאוד גדול, חוסר אמון מאוד גדול, שקיפות, מידע שיוצא מהרשויות לציבור. זה הדרך הטובה ביותר להתמודד עם התופעה הזאת. יש אמרה מאוד מאוד ידועה של סר פרנסיס בייקון שאמר שידע זה כוח. וזה ממש כך, אנחנו רואים את זה ביום-יום אצלנו, כשלרשויות ולשלטון יש את כל המידע, בעצם יש לו המון כוח כלפי הציבור. כשיש לו את המידע, הוא יכול להשתמש בו באופן מניפולטיבי. הוא יכול להחליט למי הוא מוסר את המידע הזה, מתי הוא מוסר את המידע הזה, מה הוא עושה איתו, וזה יכול לשרת את האינטרסים שלו. אנחנו רוצות שהמידע הזה יהיה מידע שיחזור להיות בידי האזרחים. הסיפור שבו חשפנו את תוצאות מעון ראש הממשלה הוא דוגמה מצוינת, להראות כמה כוח יש לחוק חופש המידע. בעצם כשהוא יצא, הוא עשה רעש אדיר. אנחנו לא צפינו בכלל את הרעש. זה הגיע לרמה שאני קיבלתי איומים על חיי והגשתי תלונה במשטרה. זאת אומרת, זה היה פשוט מטורף. ופה ראינו את הכוח שיש לשקיפות. ברגע שברור שהמידע יוצא החוצה, ושאנשים מסתכלים על המידע ומעבירים עליו ביקורת, מבינים שצריך להתנהג אחרת. וזו המטרה שלנו, לשנות נורמה התנהלות של השלטון. זה תחום מרתק, גם כי הוא נוגע בהרבה עולמות. אנחנו חושפים מידע, תחומי הבריאות והחינוך והממשל התקין, ואין סוף. מאפשרים לציבור, לי ולך, לראות מה עושים עם הכסף שלנו, איך הוא מתחלק, לאן הוא הולך, זה א', וגם הם נותנים לציבור זכות להיות מפקח. המטרה שלי זה שהתנועה לחופש המידע תהיה מיותרת. שכל אזרח וכל עיתונאי וכל הורה פשוט ידעו לקבל את המידע הזה בעצמו, שהרשויות ידעו להתנהג אחרת ובאופן יזום לפרסם מידע מהותי וחשוב, ואז לא יצטרכו אותנו יותר.